ברמית ערערת, קח אותנו אל נחל צפית. מה אתה יכול לומר לנו על המקום הזה? הדבר שם זה זיכרון מתוק. הייתי שם מספר פעמים, גם כתיכוניסט, גם כמוביל טיולים, גם עם הילדים הקטנים שלי בדרך לאילת. מקום שהרבה משפחות מטיבות לכת מגיעות לשם, והרבה תנועות נוער ובתי ספר. אתה אומר משפחות, מזה אני יכול להסיק משהו לגבי מידת הסכנה במסלול הזה? גם טיול פשוט יש בו סכנה, וגם טיול מורכב יש בו יותר סכנה. אבל משפחה שהיא מטיבת לכת, היא יודעת להתכונן למשימה, והיא עושה את זה בצורה טובה. אני הגעתי פעם ראשונה לנחל צפית, כי טיילנו עם הבית ספר במכתש הגדול, וירד עלינו גשם, בעולי הסיירים שאז ישנו, והסיטו את כל הטיול יותר ממערב למזרח, הגענו לצפית, כי היינו צריכים לברוח מהשיטפון. זאת אומרת, וכשאתה הולך בנחל צפית, יש לך שתי מדרגות סלע גדולות, צריך לעזר בחבל, יש לך מין כמו סיפון כזה שאתה צריך להגיע להמשך, והיינו צריכים לחצות את הגבים, כי כבר השיטפון, הגענו אחרי השיטפון שם. לצערי, אחד מהנזקים, מעבר לטרגדיה של 9 קורבנות, זה שזה ירתיע משפחות ומטיילים להגיע לטייל, ואנחנו לא מעוניינים לזה. אנחנו מעוניינים שהאזרחים בישראל יהיו מאוהבים ברגבים של האדמה שאנחנו דורכים עליה. אבל איך בכל זאת, איזה כללים אפשר לומר לציבור, לציבור המטיילים, למשפחות שאתה מדבר עליהם, כשיוצאים לי לטיולים במסלולים כאלה, בימים כאלה שיש חשש לשיטפונות, כמו הימים האלה שאנחנו מצויים בהם? אוקיי, אני חושב שזה לא ימים מתאימים לטיולים. זה ימים שמתאימים למקצוענים, שאותם מקצוענים נמצאים היום בקבוצות וואטסאפ, שמתארגנים לפני זה עם דיווחים מהמקם של איפה שיש ענני הגשם. הם יודעים ללכת לצפות על השיטפונות בנקודות גובה ושלוחות. הם אף פעם לא יהיו בערוץ. הם לא מחפשים את הצילום המיוחד. הם באים לחוות, לראות את הטבע בעוצמתו, בחוזק שלו, ומאוד מאוד נזרים, ומעבירים, מחליפים מידע אחד בין השני, ומזהירים אחד את השני. זה לא יום שמתאים לטיולים. וגם כשאתה נמצא בערוץ הנחל, מה היכולת שלך לצפות את השיטפון? כששמענו לא מעט במהלך היום, על כך שיכול שהגשם יורד במקום אחד, והשיטפון מגיע למקום אחר. בטח שאנחנו מדברים על תוואי כזה, כמו במדבר, בערבה. אתה הגדרת את זה נכון. השיטפון מגיע בהפתעה. אתה נמצא בנקודה מסוימת, אתה חושב שהיא יבשה, אבל השיטפון מגיע מגב ההר, איפה שהיה שבר ענן, נתן מכת גשם בהפתעה, והוא מתחיל לרוץ למטה. הוא לא נספג, כי כל המדבר הוא אדמת לס, הוא נאטם כמו שיש. ואז כל טיפות הגשם שנאספות, והן פשוט רוצות במהירות, ואתה לא יכול לנחש אחר כך איפה הם יסתו. וזה כמו ברק. הן מגיעות כמו ברק, ואתה שומע את הרעש, ואת הקיש, קיש, קיש, וזה מין רעש כזה שאתה שומע, אתה ז'רום, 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 ז'רום. ואני מציע לאנשים שהם לא מקצוענים, לא לחפש את מה שנקרא, את הסיפוק לראות את הגל הראשון. אני אומר לכם, הגל הראשון מניסיון הוא מגעיל. מגיעים כל הג'ריקנים וכל הג'יפה וכל הזה, וזה מגיע כמו איזה קצף לא נעים לראות אותו. אז תוותרו על זה. טוב, עמית, אנחנו נחזור אליך, וגם אני חוזר אליך. דיברנו על הסכנות שקיימים במסלולים מהסוג הזה של נחל צפית. זאת העונה, עונת האביב, שיש בה פה ושם שיטפונות, שבה אתה וחבריך ציידי השיטפונות יוצאים לשטח? דווקא הפוך, בדרך כלל זה בסתיו. אני רוצה לציין פה עוד משהו שעלה לי פה בדרך לאולפן. כל המרחב של נחל צפית, זה הגבול עם ירדן, הוא זרוע במוקשים, והשיטפון הזה הוא גם גרם למוקשים להיסחף. אני בטוח שזה הפריע מאוד היום בחילוץ, וכל אנשי הצבא של 669 של החילוץ, היו צריכים מאוד לקחת את זה בחשבון, שתוך כדי שהם מחלצים, יש שם גם מוקשים. כן. זה דבר שהיה מאוד צריך להיזהר אותו.
זה דבר שאנחנו... זאת עוד סכנה נוסף לסכנות האחרות שקיימות בעת פינוי וטיפול באירועים מסוג כזה. ואני מצפה שמי שמגיע לטל באזור הזה, שידע, זה דבר שהוא ידוע. המדינה היום משקיעה כספים בשביל לסלק את המוקשים, אבל צריך להיות ערניים לדבר הזה, וזה אחריות. וזה אחריות. אני רוצה לומר שאני כבר 8 שנים מפעיל את קבוצת עמיתים לטיולים. זה אוסף וולונטרי, אנחנו לא עמותה, לא כלום. כן. אנחנו קובעים ביום שישי להיפגש ומטיילים כל יום שישי. את הטיול של מחר ביטלתי. למרות שלא יהיה, לא יהיה גשם מחר ב-6 בבוקר באזור של הטיול שלי, יש בוץ, יש ירידה לתוך הוואדי. צריך לדעת להתאפק. יש סכנה ויש ספק. וזה מביא אותנו באמת אל ה... אם יש ספק, אין ספק אצלנו. וזה, בהחלט. וזה מביא אותנו באמת אל הדילמה הזו. עמית הררץ, צייד שיטפונות, חברת עמיתים לטיולים. ביקשת להחזיר אותנו אל נחל צפית, אולי אל הנחלים בכלל. בכלל. כן. אני מבקש להיזהר, וגם בימים הקרובים יש סכנה. כל שפת המצוקים, כל אגדות של הנחלים שעברו שיטפונות, הקרום למעלה, השכבה העליונה, היא נראית תקינה, אבל מתחתיה היא רעועה. זאת אומרת, אתה תגיע 2 מטר, אתה תדרוך, אתה תשקע כמו בולען. אתה בעצם מעלה נקודה מאוד חשובה, עמית, כי אנחנו יודעים שבימים שאחרי השיטפונות, ואנחנו לקראת סוף שבוע, שישי שבת, יש ודאי לא מעט משפחות שירצו לצאת אל הטבע, לראות את אותם מקומות, ואתה אומר, צריך להיות זהירים עם שפת הנחלים. שבעתיים. אני רוצה פשוט באמת לחזור על המסר כאן. אנחנו על המפל של סלוודורה, איבדנו חבר לפני 7 שנים, הוא בא לראות את התופעה, אחרי השיטפון כבר, ואז הוא רק ירד 2 מטר כדי להסתכל יותר למטה, וכשהוא ניסה לטפס למעלה, כשהוא לחץ עם על הרגליים, המדף שלה התמוטט והוא צנח 150 מטר וואו. למטה. זאת אומרת, אני לא רוצה להכיל את זה לאף בן אדם, ו... כלומר, אתה אומר, גם שיוצאים לאותם נחלים אחרי השיטפונות, כדי לראות את הטבע, וזה בסדר, צריך להיוועץ וצריך שילוו אותנו אנשי מקצוע, מדריכים מוסמכים, לומר לנו איפה אפשר לעמוד, איפה אי אפשר לעמוד. הימים האלה עדיין מהווים סכנה, אתה אומר. זה מהווה סכנה, כי מי שלא מכיר בשטח, אנחנו לצערנו, קבוצת עמיתים לטיולים, הובלנו את החיפושים סביב 3 הנערים, במבצע שוב אחים. כן. לקחו אותנו, כי אנחנו יודעים לדעת מה קורה בשטח. האם להיכנס למערה, אם רואים שם מה קורה הכביש? האם הטרסה הזאת נבנתה עכשיו והיא מכסה אחרי משהו? או מבחינת תנאי השטח, אתה אומר. אנחנו חיים, אנשי המקצוע, אנשי השטח, יודעים איך השטח מתנהג. כן. הטייל המזדמן, הוא לא יודע. והוא צריך להיעזר בנו. אוקיי. עמית, תודה רבה לך בשלב הזה. הררת. אני רוצה לקרוא לאנשים להמשיך לטייל. גם אחרי האסון הזה, אתה אומר. תמיד. כמו שממשיכים לשמור על גבולות המדינה, הרגליים שלנו, הם שומעות על המדינה. איפה שאתה מטייל, אתה אוהב ומוכיר את המורשת של ישראל. תעשו את זה אם צריכים לתאם את כניסה לשטח אש עם עם הצבא, אם צריך לתאם עם רשות הטבע והגנים, שאסור לטייל בלילה בשמורות טבע, לעשות את הכל בתיאום, הכל יהיה מקסים, ואנחנו נמשיך לאהוב פה את המדינה החשובה שלנו. ואני רוצה בכל זאת לחזור על 2 נקודות מאוד חשובות שהעלית בשיחה איתך קודם לכן. אחת, זה עניין החשש מפני מוקשים באותו אזור, באזור נחל צפית, אולי גם באזורים אחרים אחרי שיטפונות. ונקודה נוספת זה הטיול על שפת הנחלים, אותו מקום שבו הקרקע היא לא מוצקה ומאוד מסוכנת. אז אני נדגיש, לאורך גבול הערבה, שמתחיל מסדום עד לפתי אלת, היה מיקוש. וברגע שיש שיטפון, הוא מוציא אותו מהקרקע, והוא מזיז אותו לכל כיוון, וזה יכול להיות אפילו בשולי הכביש 90. והנקודה היא לא להתקרב עכשיו לגדות הנחלים, כי זה נראה תמים, אבל למטה זה רעוע, זה מתפורר ואפשר לשקוע. נקודות חשובות. תודה רבה לך, עמית הררת, שבאת אלינו.